היו פעם יושבים כמה רבנים, דיברו ביניהם, אמרו בוא נכנס לאיזה מסעדה לאכול. אז הייתה שם איזו אישה אחת, אז ישבו, התחילו לדבר, האישה הייתה בעלת האוכל. אמרו, אישה זו כשרה או לא כשרה, טובה או לא טובה, אפשר לסמוך עליה, אפשר לסמוך עליה. התחילו מסכנה לחקור עליה חקירות. אז באה ואמרה להם, אתם דואגים מה שאתם מכניסים לפה שלכם. תדאגו מה שאתם מוציאים מהפה שלכם. מה אתם מכניסים, מדברים עליי לשון הרע. כבר ידוע מה שאמר אבן עזרא, אדם, לפני שאומר מילה, לפני שמדבר, הוא שולט על זה. אמרת את המילה, גמרנו. ובפרט היום, שיש הקלטה, איך להגיד, לא הבינו אותי, לא התכוונתי, לא אמרתי, כן אמרתי, מחלטים אותו, אז לא יכול לומר את הדברים האלה כולם. אז לכן, כתוב מילה בסלע, משתוקה בטרן. הם אומרים לך, תדבר, תנו לך סלע, ואם תשתוק, עדיף לך תשתוק ותקבל פי שניים. למה אדם צריך מאוד להיזהה בדבר הזה? היה פעם אחד, רב אחד, שהיה חולה, והרופאים אומרים, עוד מעט הולך למות, עוד מעט הולך למות, עוד מעט הולך למות. והמעט שלו נשאר איזה שבוע, שבועיים. אז בא רב אחד אמר, כנראה שקצבו לו כמה מילים לדבר. כברה מילים שדברים בטילים. הוא למד הרבה תורה, אז כנגד זה, אז העריכו לו. אז העריכו לו, אז הוא עכשיו בלי הכרה, אבל המילים לא, עוד נשאר לו את הזכות לדבר במילים האלה כולם.